ציור משתמש פוקימון גו, חלק אחד. חלק אחד בגלל שזה חתך לי את הסרטון לשתיים, אז כנראה שהוא יהיו 3 חלקים לזה. אגדיים, אני חושב שיש להם אחלה CP. מה אתם חושבים? אני חושב שזה CP הכי טוב 2216. מה חיפשתי עכשיו? נכון, כן, שייני. אני יכול לשדרג את אותו עוד, כן, אבל אין לי מספיק זה, אני רוצה לשדרג אותו ברמת מקס. כן, יש לי 2 מיתים אדומים. יש לי אחלה שייני. חסר לי 5! מה חיפשתי? כן, חיפשתי... כן, מגה